אבא, איך היה לכם היום? תשמע, זה עלה מעבר לכל הציפיות שלנו, אנחנו נהנינו מכל רגע, זה הדליק את הילדים, הילדים הסתפרו בתוך זמן שהוא זמן לא פשוט, שימח את הילדים, עזוב כרגע גם את מה שהוא עשה לכרמל, וגם לקח ילדים שהם בתוך מצב של מלחמה והזקות וזה, ופתאום נתן להם איזה גרם של אושר כזה, אנחנו מאוד נהנינו. תודה רבה רבה. תודה רבה לך. כרמל, מוכנה? שים ידיים על הראש, ידיים על המותניים. שוק. מוכנה? לא שמעתי? כן! איך היה לך היום? כן! איזה אלופה, תביא כיף. וחיבוק. איזה אלופה. אמא, איך היה לכם היום? אני חייבת להמליץ בטירוף על דניאל המשתולל. אין הפעלות כאלה, אין דברים כאלה, כל הילדים היו באוויר, קפצו, מטורף, ריכז כל הילדים ביחד, אין דברים כאלה, כולם היו שלא נטו, הילדה הייתה תמיד במרכז היום, היה פצצה, המלצה מטורפת, מי שלא לוקח פשוט מפסיד, אין מפעילים כאלה, אין דברים כאלה. תודה רבה. רומי, איך היה לך היום? לא. איך היה לך היום? כן! לא שמעתי איך היה היום? כן! תביא כיף אלופה? כן. כן, אבא ואמא, איך היה לכם? היה פצצה, דניאל אנרגטי בטירוף, גם ג'ו, נכון? אני צודקת בשם? נכון. הקפיצו את הילדים, והם היו ילדים לא פשוטים בכלל, שיחק ג' אנרגיה C, באמת הצליחו לגרום לילדים ממש ליהנות, ואני מאוד מרוצה, ופרגנתי לו תוך כדי וגם אחרי. תודה רבה. איתי, אתה שומע? איך היה לך היום? כן! איזה אלוף, תביא כיף? אמא, איך היה לכם היום? היה מושלם, היה מהמם, הילדים נהנו, השתוללו, וזה בדיוק מה שתקבלתי בהתחלה, והיה וואו. תודה רבה, נאורי, אתה מוכן? איך היה לך היום? כן! איזה אלוף, תביא לי כיף. אמא, איך היה לכם היום? היה מושלם, היה מעולה, אני רוצה להגיד תודה רבה, הייתה הפעלה מהממת, מומלץ, ילדים בכיתה ב' ישבו, השתתפו, הקשיבו, שיחקו, אף אחד לא התפזר, כולם היו, כל ההפעלה איתו, מומלץ, מניסיון של הרבה מפעילים, פעם הבאה אני איתך, דניאל. תודה רבה. אושרי, אתה איתי? שים ידיים על הראש. איך היה לך היום? כן! זה כל הכוח שיש לך? בוא נעשה... איך היה לכם היום? כן! כיף. וחיבוק. שני כיפים. אולה. איך היה לכם היום? כן! כיפים. חיבוק. חיבוק. זה היה כיף. כיף, זה היה חיבוק. כיף בטירוף. מה זה היה? כיף בטירוף. כמה מ-1 עד 10? 1000. זהו? זהו. לא שמעתי כלום. זהו. איזה אלופות. אבא, איך היה לכם היום? תקשיבו חברים, אחד המפעילים הכי טובים שנתקלתי בהם זה דניאל המשתולל. היה כיף, אין ילד שלא רקד, אין ילד שלא שיחק. הילד שלי נהנה בטירוף, ממליץ בחום. תודה רבה. אביאלי, אתה מוכן? קום רגע מהכיסא, קום. מאוד גבוה, תראה להם איזה מאוד גבוה. גבוה. אתה מוכן? ידיים על הראש? תתכונן. איך היה לך היום? כן. בכל הכוח? איך היה לך היום? כן. איך היה לך היום? כן. איזה אלוף, תביא כיף. וחיבוק. איך היה לכם היום? היה לנו מדהים, ואנחנו רוצים להמליץ בחום על דניאל המשתולל. עשה הפעלה מדהימה, החזיק כמעט 30 ילדים במשך כשעתיים, נהנו, קפצו, רקדו, שמחו, אחלה, ומומלץ בחום. והכי חשוב. כיף. כמה מ-1 עד 10? מאוד. 10. איזה אלוף, תביא כיף. אוי, עוד אחד חזק, וחיבוק. איזה אלוף. אז איך היה לכם היום? היה מדהים, היה ממש כיף, הילדים נהנו, השתוללו, קיבלנו מלא מחמאות מכל ההורים, שבאמת הייתה פעילות מהממת, והוציאו מלא אנרגיה, ואני ממש ממליצה לכולם לבוא ולחגוג עם דניאל המשתולל, היה מדהים, תודה רבה. תודה רבה. עידודי, אתה איתי? איך היה לך? עידודי? איזה אלוף, תביא לי כיף. וחיבוק. איזה אלוף. הכי כיף. אבא, איך היה לכם היום? היה נהדר, לא ראיתי הרבה מפעילים שמצליחים להחזיק ככה את הילדים. כל ההפעלה פה באמת הוציאה מהם גם הרבה מרץ, הם נהנו מאוד, אז כל הכבוד, שפו. תודה רבה. אוי, איך היה לך היום? כיף. תביא לי כיף אלוף. היה נפלא, היה לי את המקצוען אמיתי, ממש היכולת, המשמעת מול הילדים, האנרגיות שיש, מדהים, אני ממליץ לכולם.
אז איך היה לכם היום? מושלם, היה מעולה, היה מגעיל, היה מדהים, היה מעל ומעבר. היה מרמר, היה לי שקט שעתיים. היה פיצוץ, זה היה נהדר. היה גם מקלחת. היה הכל היה הכל. היה נפלא. נמליץ באהבה ובחום לכל מי שנוגע להפעלות שלכם באמת. צוות מנצח. יאדיר, איך היה לך? איך קוראים לו? מושלם! איך קוראים לו למפעיל? שכחתי. דניאל. איך קוראים לו? ג'ו. צוות מדהים, באמת.